שלום לכם, ערב בערב ערב. שריפת ענק באזור ירושלים, החל פינוי תושבים מבתיהם באזור המושב, מיד אנחנו נהיה שם ונתעדכן כמובן. יד ושם נגד בנימין נתניהו, מוזיאון השואה פרסם היום הודעה חריגה שקובעת, ההצהרה המשותפת שנשאו ראשי ממשלות ישראל ופולין מכילה עיוותים היסטוריים, והחוק הפולני מתיר פגיעה בחוקרים. סדרת רעידות אדמה ביומיים האחרונים, החזקה ביותר הראה לפנות בוקר בעוצמה 4.5. נבדוק עם אלוף פיקוד העורף לשעבר איך נערכים לרעידה הבאה. מדינת ישראל חייבת להתארגן בפני רעידות אדמה. אני לא אומר שלא עושה מאומה, עושים רבות בעניין, אבל לא עושים מספיק. משבר החיילים הנהדרים, בצל דיווחים על התקדמות במגעים העקיפים בין ישראל לחמאס, אמו של אורון שאול יוצאת נגד דרישת משפחת גולדין להכביד את חייהם של תושבי רצועת עזה. אין לי כל עניין לכל הממשלתי להכביד את ידיה על תושבי הרצועה. הם לא צריכים לשלם את מחיר הסכסוך. נהיה גם ברוסיה, רוסיה 2018, הישראלים כובשים את סוצ'י ממה לפני שני המשחקים המסקרנים ביותר במונדיאל, מיד נגיע לשם. וגם ההיפנוזה בדרך, האם שיתוף הפעולה בין חבר הכנסת אורן חזן לאומן החושים נמרוד הראל, יוליד חוק שיתיר ביצוע היפנוזה בהופעות כאן בישראל. לחתוך היפנוזה זה לא יותר מסוכן מלשבת ולראות תוכנית טלוויזיה. זה ברמה הזו, זה כלי נטול סכנה לחלוטין. ערב ערב, הנה מתחילים. שוב שלום לכם, אנחנו פותחים בשריפות באזור ירושלים שמשתוללות בשעות האחרונות. תושבים במושב בית מאיר כבר החלו להתפנות מבתיהם מחשש שהאש מתקרבת אליהם יותר מדי. ורד פלמן, את מצטרפת אלינו על קו הטלפון, תני לנו תמונת מצב משם. כן, אני נמצאת ממש בתוך היישוב בית מאיר, בצד המזרחי שלו. כאן ממש במוקד השריפה, יש לומר, ממש מתחת ליישוב בוואדי, והשריפה פשוט התפשטה עד כה מאוד מהר, והיה חשש כבד לבתים שנמצאים בצד המזרחי, ולכן כוחות הכיבוי יחד עם המשטרה החליטו לפנות ארבעה מהבתים. אבל לפי שעה אומר לנו ממש לפני דקות אחדות, מפקד מחוז ירושלים בכבאות, השר משה סוויסה, כי אין סכנה כרגע לבתים ביישוב. יש כאן 10 מטוסים שפועלים כרגע, בסיוע של כ-25 כבאיות, צוותי כיבוי כאן במקום, ומקווים שבהחלט יצטרכו להשתלט על יוכלו להשתלט על השריפה הזאת כמה שיותר מהר. זאת אומרת, מלבד הארבעה בתים שפונו, כרגע לא נשקפת סכנה? נכון מאוד. כרגע לא נשקפת סכנה, הייתה סכנה לפני כשעה לבתים, ולכן הבתים האלו פונו, אבל כרגע הוכרז כי אין בפי שעה סכנה לבתים. לפי מה שמוסרים לנו כאן, גם מבחינת משטר הרוחות, יש איזושהי רגיעה, ולכן בהחלט זה לטובת הקבעים ולטובת מאמצי הכיבוי לחיסול השריפה הזאת, ובהחלט אפשר להשמיע איזושהי צפירת הרגעה בגזרה הזאת של בית מאיר, אבל כמובן זה הכל לפי שעה. תודה לך ורד, כמובן שאם משהו יתפתח, את תשובי להתקן אותנו. תודה רבה. תודה. כעת אנחנו לסערת ההצהרה המשותפת של ממשלת ישראל וממשלת פולין. איתנו בעניין הזה כתבתנו גילי כהן. אבל לפני הכל, לפני שאנחנו פונים אלייך, אנחנו איתך, דובי גילר. אנחנו שוחחנו לפני זמן קצר, הנה השיחה שלנו. שלום רינת. אז בעצם לפני שבוע הצהרה משותפת של ראש הממשלה נתניהו וראש ממשלת פולין מורבייצקי, והיום בבוקר אנחנו מתעוררים להצהרה הזאת מול עינינו בשני עיתונים מרכזיים בישראל. אתה כבר חשפת אתמול שיד ושם מאוד מתנגדים לאותה הצהרה, ועכשיו הם גם תוקפים בחריפות. נכון, היום בצהריים מתפרסמת הודעה מאוד מפורצת של יד ושם, שבעצם מסבירה למה שם, כפי שדיווחנו אתמול, יש תרעומת רבה על ההצהרה של נתניהו מורבייצקי. ואומר יד ושם, בהצהרה הזאת נפלו טעויות והטעיות חמורות ביותר בכך שישראל בעצם מאמצת את הסיפור הפולני. למשל, ההצהרה אומרת שהממשלה הפולנית הגולה בלונדון, בזמן מלחמת העולם השנייה, עשתה הרבה כדי להציל יהודים. אומר יד ושם, לא נכון, לא עשתה כדי להציל יהודים. ארגוני המחתרות, אומרת ההצהרה של נתניהו ומורבייצקי, הפולנים עשו כדי להציל יהודים.
אומר יד ושם, לא נכון, רוב ארגוני המחתרות לא רק שלא הצילו יהודים, אלא פעלו כדי לרדוף אחרי יהודים, ועוד כהנה וכהנה, ועושה רושם שכמו שאמרנו אתמול, אף אחד לא התייעץ עם יד ושם לגבי ההצהרה, לגבי פרטיה. ממשלת נתניהו עשתה כנראה מסיבה כלשהי, ונשאלת השאלה למה, לבוא לקראת ממשלת פולין, לחבק את הנרטיב שלה לשואה, והיום קובע המוסד, מוסד חקר השואה החשוב בעולם, שיושב בירושלים, שממשלת ישראל טעתה, שההצהרה הזו רצופה בטעויות והטיות. כן, לא רק הם אומרים שהיא טעתה, אני רק רוצה להזכיר עוד איזשהו סעיף אחד, הם גם אומרים לא רק פגיעה באמת ההיסטורית, אלא בזיכרון של גבורת חסידי אומות העולם, בעצם ההצהרה הזאת. ונפתלי בנט, שר החינוך, מי שיושב בממשלה עם נתניהו, אומר ממש עכשיו, לא אתן יד לעיוות אירועי השואה, ויוצא נגד ההצהרה הזאת. אני רוצה להסביר את הרקע לעניין הזה, ואנחנו מדברים כבר כמה ימים פה עם היסטוריונים פולנים. היסטוריונים פולנים שחוקרים בין היתר את פשעי הפולנים בזמן השואה. והם אומרים, אנחנו עושים לכל אשר עולה על ידינו להגיע לאמת ההיסטורית. הנה באה ממשלה לאומנית לפני שנתיים וחצי, ומנסה לשנות את הסיפור הזה, לוחמת בנו ההיסטוריונים הפולנים, משמיצה אותנו, הופכת אותנו לאויבי האומה. ומי בא לעזרתה של הממשלה הפולנית? ממשלת ישראל, ממשלתו של נתניהו, ממשלת מדינת היהודים, מיישרת קו עם הממשלה הפולנית בנרטיב שלהם לגבי השואה, שהם היו קורבן הפולנים, שרבים מהם הצילו יהודים, שמעטים מאוד גילו אכזריות לשון ההצהרה המשותפת. ולמה זה קורה הם לא מבינים, ונשאלת השאלה, למה נתניהו הרגיש צורך לחבק את ממשלת פולין, לתת לה את הסולם לרדת מהחוק המעוות, המטופש, חוק החרפה, חוק השואה הפולני, ולמה היה צריך לבוא לקראתם ולעוות את האמת ההיסטורית כפי שהיא מוכרת להיסטוריונים של יד ושם. ועכשיו מעניין לראות איך אותם חברי כנסת ושרים בממשלה יגיבו אחרי התגובות שלהם עכשיו, מה הם יעשו, מה יהיו המעשים שלהם. תודה רבה, דובי גילר. עד כאן מברשה. גילי כהן, שלום לך. מאז השיחה הזאת בעצם הרבה תגובות מצד האופוזיציה שתוקפת, הקואליציה שתוקפת, ומה כל השרים וחברי הכנסת לא היו מעורבים בהצהרה, קראו אותה היום בבוקר? לא, הם לא היו מעורבים בהצהרה הזאת, ולמעשה כל התהליך הזה מתנהל מאחורי הקלעים במשך כ3 חודשים. היו מעורבים בערך 10 ישראלים במגעים עם הפולנים, אבל יש שני סיפורים שמתנהלים במקביל. סיפור אחד מדבר על הניסיון, המסע ומתן, לביטול האלמנט הפלילי בחוק השואה. זה מסע ומתן שמתקיים, ואפשר לומר שמתקיים בהצלחה, ועל כך אפילו גם יד ושם דרכו בזמנו. מה שקורה שוב פעם, זה נוגע להצהרות בין ממשלת פולין לממשלת ישראל. אנחנו זוכרים שנתניהו הקריא הצהרות משותפות באנגלית, אבל היום, כאשר מתפרסמת בעיתונות הישראלית, גם בעיתון הארץ, גם בידיעות אחרונות, מודעה על פני עמוד שלם, אגב, יום אחרי שאותה מודעה בדיוק מתפרסמת בפולנית, פתאום העיניים של כולם נדלקות, כי יש פה קצת, איך נאמר, נע בעין, אצבע בעין, איזשהו, אפשר אפילו לומר איזשהו חוצפה פולנית, לפרסם את הדברים האלה בעברית, כי לא סתם ההצהרות נחתמו באנגלית והוקראו באנגלית, זה היה הסיכום, ופה כל מילה חשובה, ואנחנו רואים בימים האחרונים איך כל מילה יש לה משמעות, יש לה, אפשר לומר, מקבלת רושם אחר, בישראל כועסים על הצד של הפולנים. יד ושם, אנחנו רואים את התגובה באמת מאוד כעוסה וחריפה שלהם, היו מעורבים? אז אם תרצי, זה אולי נדבך נוסף לפרשה הזאת. כי בעצם יד ושם, המוסד וההיסטוריונים במוסד לא היו מעורבים. היו מגעים בין הצוות שמונה מישראל באמצעות משרד החוץ עם דינה פורט, פרופסור דינה פורט, ההיסטוריונית הראשית. אבל יתר ההיסטוריונים ביד ושם לא רק שלא חתמו, אלא גם לא הכירו את ההצהרה, ומאוד כועסים על חלק מהדברים שמופיעים שם. שמענו את דובי קודם מפרט מה בדיוק מביא לזעם ההיסטוריונים, אבל יש שם עוד כל מיני נקודות שמרגיזות לא רק את יד ושם, אלא גורמים נוספים. זו גם סערה פוליטית, זו גם סערה מקצועית, וזו גם בסוף סערה מדינית. כי אם חשבנו שהמשבר בין פולין לישראל נגמר באותה מסיבת עיתונאים, הוא ממשיך גם היום, לא רק בעיתונות הישראלית, והנה יש פה משבר חדש שנפתח בין ישראל לפולין. משבר שלא נגמר בעצם, ובפולין בכלל מגיבים בינתיים לסערה שמתחוללת כאן בישראל? כרגע לא, לפחות על פי מיטב ידיעתי, בפולין כרגע לא מגיבים, אבל אני מזכיר לך דברים שאמר מורבייצקי, ראש הממשלה הפולני, לפני כמה ימים. הוא אמר שההצהרה שאותה הקריא ראש הממשלה נתניהו שווה יותר מפי 10 סרטים ויחסי ציבור הוליוודים. אז אם את רוצה להבין איך הפולנים רואים את זה, אני חושבת שהם מאוד מרוצים מהמהלך. יש פה הסכמה ישראלית לטענה הפולנית העדכנית, הנוכחית, עם הממשל הפולני הנוכחי, שאומר, אנחנו לא היינו מעורבים בשואה כעם,
היו כמה בודדים. זה לפחות התזה הפולנית, ובישראל כמובן זוהמים על כך. וכבר קריאות של שרים לבטל את החוק, ודיונים מחר בכנסת, ונראה לאן זה יתפתח. תודה רבה לך, גילי כהן. עכשיו אנחנו יוצאים להפסקה מאוד קצרה. אחריה, אלוף פיקוד העורף לשעבר גבי אופיר ייתן לנו עצות איך להתמודד עם רעידות האדמה, איך להימנע מנזקים חמורים, וגם נמרוד הראל, אומן החושים, יהיה כאן על החוק החדש שהוא מקדם בסיוע חבר הכנסת אורן חזן. הם דורשים להפוך את ההיפנוזה לחוקית בישראל. לפני כן תחזית, תכף חוזרים. התחזית בחסות רונלדו יכול להתפשר על הפנסיה שלו, אתה לא, גם בפנסיה טוב שיש מגדל מאחוריך. מזג האוויר יהיה רגוע, אמריקן קומפורט. מסי יכול להתפשר על הפנסיה שלו, אתה לא, גם בפנסיה טוב שיש מגדל מאחוריך. מזג האוויר ימשיך להיות רגוע, אמריקן קומפורט. באתי לעולם לתת את הזמן, אהלן, כל מי שקיפיתי שיהיה טוב, אני מאוד אני מוכן. בינגו. ערב טוב לכם, מונדיאל שמח לכם. יותר בשטח, יותר סיפורים, יותר נקודות מבט, יותר דעות, יותר זוויות, יותר חדשות. עם צוות העיתונאים הגדול והמגוון בישראל, כאן תמיד תוכלו לראות את כל התמונה. תעשו אחת ועוד אחת. חדשות זה כאן. התוכנית בחסות יכול להתפשר על הפנסיה שלו, אתה לא, גם בפנסיה טוב שיש מגדל מאחוריך. שלום לכם, חזרנו ערב ערב. שלוש רעידות אדמה נרשמו בישראל בתוך יממה וחצי. עוד כ-40 רעשי משנה הורגשו היטב בצפון עם מוקדים בסביבת הכינרת. עכשיו מצטרף אלינו כתבנו שרון עידן מהמכון הגיאופיזי לישראל בלוד. שלום לך. כן, רינת, אנחנו נמצאים כרגע במכון הגיאופיזי בלוד, ובעצם אחרי שתי יממות, הייתי אומר, מעניינות מאוד, אנחנו מגיעים לכאן ובעצם שומעים שביממות האחרונות, שתי היממות האחרונות, היו למעשה כ-25 מקרים של רעידות אדמה קטנות מאוד, הרבה מאוד, בעיקר, הייתי אומר, רעשי משנה. אבל אם לעשות, רינת, סדר בבלגן, אז ככה, היום יש לנו בעצם עוד רעידה בדרגה של 3.2, זה קורה סביב השעה 1:10 בצהריים, שוב הבסיס.
בבסיס ובצפון, אזור הכינרת, אזור טבריה, אבל הטווח מורגש כמובן לא רק בצפון, אלא בפירוש גם באזור השרון וגם באזור המרכז. שתי הרעידות שהיו לנו אתמול, כך אנחנו שומעים כאן במכון הגיאופיזי, דווקא הרעידה שהייתה אתמול בערב היא הרעידה החזקה ביותר, הדרגה שלה 4.5, והיא הורגשה היטב גם במקרה הזה לא רק בצפון הארץ וגם במדינות שכנות, אלא גם באזור המרכז ואפילו במוקדים מסוימים בדרום. ואותה רעידה שהייתה בבוקר לפני יממה וחצי הייתה גם היא בדרגה של 4.2, קצת פחות. בעצם מה אנחנו יכולים לומר מכאן ועכשיו? אין הערכות מיוחדת, אין הנחיות מיוחדות. כן יש איזושהי הנחיה או נאמר רענון של פיקוד העורף לתושבים לעבור נאמר על מה שצריך לעשות. הדבר הזה כמובן זמין ונגיש גם באינטרנט. זה לא מונע מאנשים בהרבה מאוד מקומות, בעיקר בצפון, לפעמים גם להוציא אוהל, ראינו את זה אתמול, ולישון מה שבטוח מחוץ לבית. אם אנחנו מנסים לצפות בפני העתיד, אומרים לנו כאן במכון הגיאופיזי, אי אפשר לדעת מה יקרה. הרעידות האלה שראינו ביממה שתיים האחרונות, כאמור, סביב 25 מקרים, עוד בהחלט עשויות להימשך גם ביממות הקרובות. מתי תגיע רעידה גדולה? אי אפשר לצפות. הם אומרים, הדבר הזה יקרה מתישהו, זה בוודאות. האם זה בגל הנוכחי? כנראה שלא. יותר מזה, ייתכן, כך הם אומרים לנו, שהשיא כבר מאחורינו. אין ספק שגם כאן יש דריכות, עוקבים, מנטרים אחרי הדברים האלה, ומקווים שבאמת הגלים האלה מאחורינו. אבל גם היום, כאמור, 1:10 עוד רעידה שמשפיעה על כל מיני אזורים ברחבי הארץ, לשמחתנו, בלי מפגעים ובלי נזק. רינת. תודה רבה לך, שרון עידן. אנחנו כמובן נרחיב על כך עוד בהמשך התוכנית. עכשיו אנחנו חוזרים לסערת החוק הפולני, פרק ההמשך. ובעניין הזה מצטרף אלינו מאולפן תל אביב פרופסור משה צימרמן. שלום לך. שלום, ערב טוב. ואתה פותח את העיתון הבוקר. איזה סעיף הכי חורה לך או הכי מטריד אותך? הייתי יכול להגיד הרבה דברים. את מתכוונת בוודאי לאותה הצהרה משותפת שהופיעה על גבי עמוד שלם בעיתון. בדיוק. יש שם הרבה דברים שניכר בהם במפורש שמדובר בהסכם שהוא פוליטי, במקום שהדיון היה צריך להיות דיון היסטורי. ומה שבאמת, אם רוצים לומר, איננו הסעיף הספציפי כאן בעמוד יותר למטה או יותר למעלה, אלא עצם ההתנהלות. כל ההתנהלות הזאת מעבירה את הדיון ההיסטורי אל התחום הפוליטי, ואחר כך אנחנו מתפלאים שעושים שם שגיאות כאלה גדולות ויוצאות אי-הבנות כאלה גדולות. ממשלת ישראל מנסה להגיע קרוב אל ממשלות הימין המזרח אירופאיות, מנסים ליישב איתם את ההדורים, למרות שאלה ממשלות שהן מתכחשות לשואה, מתכחשות לעבר, תומכות באנטישמיות, וכדי שהתמיכה מהמדינות האלה תמשיך לבוא, מדינת ישראל מוכנה למכור הלאה את הנכסים ההיסטוריים שלה, דהיינו את ההכרה במה שקרה מלחמת העולם השנייה. זה מה שאפשר להגיד שקוראים את הדברים האלה. כן, בין היתר חלק מהסעיפים שהכעיסו את יד ושם זה אופציה שהם שמו את אנטי-פולניות ואנטישמיות באותה שורה, למשל. כן, את מנסה עכשיו לשים בפה שלי את מה שצריך להיות לפי דעתך, הסעיף שעליו הייתי צריך לטפס. לא, ממש לא. האמת היא שיש כמה סעיפים שאני חושבת שמהתגובה של יד ושם מאוד מאוד בעייתיים. אתה לא מסכים עם זה? אני לא מסכים עם זה שצריך לשאול רק את יד ושם. מדובר כאן בעבודה של היסטוריונים, שהיא תבוא ותאמר, אוקיי, המסמך הזה כולו הוא ניסיון של פוליטיקאים ליישר הדורים עם ההיסטוריה. אתה ממציא מול האנטישמיות משהו ששווה ערך לו באנטי-פולניות. אתה, כדי להתכחש לעובדה שהיה היקף יחסית רחב של פגיעות, כולל רצח, של פולנים נגד יהודים, אתה מסתפק באיזו אמירה דלילה על מעשי אכזריות, ואפילו מנסה לא לגבור אותם בפולנים. אוקיי, אז אני חושבת שאנחנו מסכימים על אותו דבר.
אני אומר, סך הכל, הבעיה איננה בפרטים האלה. יש שם הרבה מאוד פרטים שהם מביעים את אותו דבר שאני הדגשתי מקודם. והוא, כאשר ממשלת ישראל מנסה להתערב בנושאים היסטוריים כדי לחזק את המעמד שלה במזרח אירופה, זאת תהיה התוצאה. אנחנו מחזקים את מעמדם של אנטישמים, אנחנו מחזקים מעמדם של אנשים שהם גזענים, אנחנו מחזקים את מעמדם של אנשים שנלחמים נגד הדמוקרטיה, אנחנו מחזקים את מעמדה של פולין, שעכשיו למעשה עומדת לדין בפני האיחוד האירופי על ההתנהלות שלה, אך ורק מכיוון שאנחנו שמחים על התמיכה שהם תומכים בכיבוש הישראלי בשטחים הכבושים. מאיך שאתה רואה את זה? נחזור רגע למחקר בשואה. מאיך שאתה רואה את זה, אתה חושב שיש באמת חשש לפגיעה ממשית במחקר, אם אנחנו מסתכלים על זה להמשך? אני חושש כל הזמן למעמדו של המחקר, כן? ברגע שראש הממשלה שלנו מתחיל להתערב ולומר שמי שהיה יוזם של השואה היה המופתי שלחש על אוזנו של היטלר ולא להפך, אני מאוד חושש, כי אני רואה כיצד פוליטיקאים מנסים לעקם את ההיסטוריה כדי שיהיה להם נוח במצב הפוליטי או בהחלטות הפוליטיות שהם נקטו. אני בתור היסטוריון, ואני מתאר לעצמי שאנשים ביד ושם חושבים כמוני, למרות שאינני שייך למוסד הזה, אני צריך למחות על כך שהמאמץ הגדול שנעשה בשנים האחרונות להראות את מידת שיתוף הפעולה הפולני, מנסים למחוק. מצד שני, אני גם כן בתור היסטוריון יודע שהניסיון שנעשה גם בעבר להפוך את הפולנים לכאלה שהם שווי ערך מבחינת השואה לגרמנים, גם זה היה עוול גמור, וגם זה היה דבר שהיה לו ריח פוליטי יותר משהיה לו ריח של עבודה היסטורית. אוקיי, אני רוצה לדבר איתך על עניין נוסף בתזמון הזוי לחלוטין, מקרי נגיד, קלוד לנצמן, הקולנוען המוכר, הולך לעולמו בן 92, אחד מהסרטים היותר מוכרים שלו הוא הסרט השואה מ-1985, וגם הוא זכה לביקורת מהפולנים. הסיפור קשור, משום שהוא בסרט שהוא עשה, שהוא סרט דוקומנטרי, שהוא עשה אותו בראשית שנות ה-80, הוא הצליח להראות איך פולנים, אוקראינים, לא רק גרמנים, היו שותפים למעשה הזה שאנחנו קוראים לו השואה. והפולנים מבחינה זאת הבחינו בדבר נכון. הסרט שלו היה תורם מאוד חשוב לכך שאנשים הסיחו את המבט שלהם בסיפור השואה מגרמניה אל פולין, אל הפולנים. הוא כמובן היה לא חד משמעי בכיוון הזה, אבל לנצמן ניסה להראות לכל העולם שכדי לעשות את מה שקרה בשואה לא היה מספיק ביוזמה הגרמנית, אלא היה צריך גם כן את המוכנות, את האנטישמיות שהייתה קיימת אצל אחרים, בין אם הם צרפתים, בין אם הם בלגים, בין אם הם פולנים או בין אם אוקראינים. 9.5 שעות של סרט, זה צריך גם כן לציין. תודה רבה לך, פרופסור משה צינורן. צריך לציין שזה סרט דוקומנטרי, חשוב מאוד לכל מי שרוצה ללמוד. 3,000 שעות של צילום. כן. תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה. כל טוב. רועי שרון, שלום לך. שלום רינה. יש לך עדכונים עבורנו מהדרום. כן, צהל פורס היום סוללות של כיפת ברזל באזור הדרום. לא מפרטים כמה סוללות, באיזה מיקומים. גם לפני שבועיים צהל פרס שם סוללות של כיפת ברזל, זה מה שנקרא בצהל בשל הערכת מצב. מה יש בערכת מצב הזאת אנחנו כמובן לא יודעים, אבל כשצהל פורס סוללת כיפת ברזל זה אומר שיש חשש מהסלמה, יש חשש מירי של רקטות לכיוון יישובי הדרום, וזאת הסיבה היום. סך הכל זה מה שאפשר להגיד על המהלך הזה, פריסה של סוללות כיפת ברזל באזור הדרום. אוקיי. בוא נעבור לעניין אחר. לפני כשעה מתפרסם מעין מבצע של המוסד להשבת השעון של אלי כהן, זכרו לברכה. כן, אלי כהן. שבעצם לא ראינו את אותו שעון מאז 1965 שהוצא להורג. הנה זה השעון. נכון, המרגל שלנו בדמשק, אלי כהן, הוצא להורג בסוריה, לאחר שנתפס שם שהוא רגל לטובת ישראל. זה השעון שלו, לפי בדיקות במעבדה, שככה בהודעות המוסד, הודעת משרד ראש הממשלה, נעשו בדיקות וזיהו שזה באמת השעון של אלי כהן, זיכרונו לברכה. ולפני כמה שבועות, המוסד בטקס הזכרה לאלי כהן,
העביר לאשתו את המידע הזה, סיפר לה, היא התראינה לפני שנדיה כהן התראינה בגלי צהל, שם היא סיפרה שלא מדובר במבצע כל כך הירואי, היא סיפרה שמדובר המוסד, לפי מה שהיא מספרת, אמר לה שמישהו הציע את השעון הזה למחירה, אולי בסוריה, והמוסד הצליח לשים את היד על הקנייה הזאת, מחירה פומבית, והעביר את השעון, ואולי טוב שכך, שאף אחד לא צריך לסכן את חייו בשביל להחזיר את השעון של אלי כהן, ככה שלא ממש יש סתירה. ראש הממשלה כמובן מברך את לוחמי המוסד שהצליחו להשיב ארצה את השעון. בשורה התחתונה, השעון של אלי כהן חזר לישראל. חזר לישראל אשתו? לא, יש מוזיאון לזכרו של אלי כהן, שם הוא יוצא. אוקיי, טוב, במעבר אחד בפעם השנייה, ברקע הפרסום על מדינות שונות שמנסות לסייע ככה לעסקה בין ישראל לחמאס, אנחנו שומעים היום את זהבה שאול פונה ליחיא סינואר. הנה הדברים שלה, בוא נשמע. יחיא סינואר, הבן שלי אורון נמצא בידיכם, ואין לי כל מידע אודות גורלו. החזר את בני אורון. יחיא סינואר, אני מודעת למשבר ההומניטרי הקשה מנשוא שבו נתונים תושבי רצועת עזה. אין לי כל עניין לקרוא לממשלתי להכביד את ידיה על תושבי הרצועה. הם לא צריכים לשלם את מחיר הסכסוך. להפך. זה בעצם... היא נוקטת כאן בגישה שונה לחלוטין ממשפחת גולדין שפועלת ללחץ. משפחת גולדין מתנגדת לשחרור מחבלים, ואומרת שהדרך היחידה היא להקשות על חמאס, היא כן להכביד את היד גם על האסירים, אסירי מחבלי החמאס שנמצאים בכלא הישראלי, וגם על החמאס שנמצא ברצועת עזה, ולא לתת שום מחווה הומניטרית, שיהיה להם קשה, שיסבלו אנשי החמאס, שהם מנהיגי רצועת עזה, עד שבסופו של דבר לא תהיה להם ברירה והם יחזירו את גופות החיילים. משפחת שאול אוחזת בגישה הפוכה, אומרת, אנחנו שמענו את הדברים, היא אומרת שם, צריך לא להכביד את היד על תושבי הרצועה, הם לא אשמים. ושמענו גם בהזדמנויות אחרות, את משפחת שאול אומרת, כן, צריך לשחרר מחבלים, להגיע איתם לעסקה עם יחיא סינואר, מנהיג חמאס ברצועת עזה, להגיע לעסקה כדי להחזיר את החיילים. אגב, היא לא מתייחסת לאורון שאול כאל חלל צהל שמקום קבורתו לא נודע, כמו שזה מוכר והפך להיות רשמי, אלא אולי הוא חי, אולי הוא מת, גורלו אינו ידוע, כך אומרת זהבה שאול. וזה כאמור ברקע הפרסום הבוקר בעיתון אל אכבר שגרמניה מעורבת במגעים בין ישראל לחמאס, והדיווחים של גל ברגר אצלנו שקטר מעורבת גם, תמקם אותנו מה שניתן. בעניין שבועים ונדרים, זה לא שאנחנו באמת חשופים למה שקורה שם מאחורי הקלעים, כך היה גם בסיפור גלעד שליט וכך גם עכשיו. אם יש באמת פריצה דרך, אני לא יודע להגיד לך, אבל מתווכים תמיד יש, ותמיד הגרמנים והקטרים, ובוודאי המצרים, שהם המתווך הכי קרוב, בגלל שהם הכי קרובים לחמאס, ויש להם את הגישה ואת הקשר הכי רצוף והכי יציב עם מנהיגי חמאס ברצועת עזה. ככה שכל מתווך שיביא איזה בשורה ויצליח להביא לפריצת דרך, כמובן שמבחינת ישראל זה הישג וזה יתקבל בברכה. תודה רבה לך, רועי שרון. תודה. חוזרים עכשיו לרעידות האדמה שהורגשו באזור הכינרת והמרכז, כדי להבין איך העורף הישראלי צריך להתכונן לרעידות אדמה נוספות, ואם אנחנו ערוכים לתרחיש של רעידת אדמה חזקה או חלילה צונמי. נגיד עכשיו שלום לאלוף במילואים גבי אופיר, לשעבר מפקד פיקוד העורף, שלום לך. שלום לך. בעצם היום כולם מוטרדים מהשאלה מתי זה יגיע, כי תרחיש של אסון בעקבות רעידת אדמה גדולה זה סנריו ודאי, נכון? שאלה מתי? רעידת אדמה במדינת ישראל אומרים שהיא תהיה. השאלה היא מתי, יש כאלה שאומרים שבממוצע אחת ל-100 שנה. בקיצור, מדינת ישראל צריכה להיות מאורגנת ומוכנה לרעידת האדמה בכל היבט, בהיבט של המדינה, בהיבט של ארגוני החירום, ובהיבט של האזרחים כמובן. אוקיי, עכשיו, כמו שאנחנו מבינים, עד כמה מדינת ישראל באמת מוכנה? מה עוד צריך לעשות מחר בבוקר? כדי להיות מוכנים לכזה אירוע. אני חושב שמדינת ישראל עושה, אני לא יכול להגיד לך שעושה הכל כדי להיות מוכנים לתרחיש של רעידת אדמה. כי זה מוכנות שצריכה להיות במשך השנים וכל השנים. המוכנות מבחינתי צריכה להיות ברמת הממשלה, כל מה שקשור בנושא מערכות ההתראה.
במידה ויהיו מערכות התראה טובות במדינת ישראל, שיתריעו ולו לזמן קצר מאוד ביום ובלילה, בעיקר למוסדות הציבוריים, למקומות הומי אדם, לבתי הספר, לכל אותם מקומות, ושאפשר לצאת החוצה, מחוץ למבנים, הצלנו חיים כמובן. זה נושא אחד של מערכות ההתרעה. כן. עכשיו השאלה, יש באמת דרך לנבא רעידת אדמה לפני שהיא מתרחשת כדי לשים את אותה התרעה שאתה מדבר עליה? לא כוונתי שיש לה מערכות היום שאומרות שבעוד שעה נא לצאת החוצה לשטחים הפתוחים, כי אז בעצם, אם זה היה דבר כזה, בעצם יכולנו להציל חיי האדם, ובעיית רעידות האדמה תהיינה קטנות מאוד בנפש. הכוונה לתת התראות קצרות ככל שישנם כיום, ולממש את זה. זה דבר שאפשר, זה דבר שאפשר לבצע אותו מחר, מחרתיים. קיימות מערכות כלשהם, אבל לא כמערכת שלמה. מאחר ואני סיימתי תפקידי בנושא מצבי החירום במדינת ישראל כבר מזמן, איני בקיא בסטטוס כפי שישנו היום. זה נושא אחד. כן. הנושא השני זה נושא התשתיות במדינת ישראל. אוקיי, בוא נדבר רגע באמת על התשתיות, על המבנים, על הבתים. אני רוצה לשתף אותך. אני כשקמתי הבוקר, דבר ראשון שראיתי זה פרסומת לתמ"א 38 בתיבת הדואר שלי. אני גר בתל אביב, אבל מן הסתם בערי הפריפריה הם לא קיבלו פרסומת כזאת. שם לא מתכננים לעשות את זה, זה לא מתקרב למה שעושים בגוש דן, משום מה. מן הסתם תמ"א 38 לא נותנת מענה כולל לנושא רעידת אדמה. רעידת אדמה צריכה לתת מענה למבני המגורים שחלקם אינם עומדים בתקינה לרעידות האדמה והם ראויים למגורים היום. לכן ניקח עוד שנים רבות של כל אותם בתים שעורכים במסגרת תמ"א 38 או במסגרת פינוי בינוי או בכל מסגרת אחרת או כל בנייה חדשה, הכל חייב לעמוד בתקני הבנייה כנגד רעידות אדמה. הדבר השני, תשתיות הן לא פחות חשובות. כל הקשור בנושא תשתיות שנותנות שירות לאזרחי המדינה, אם זה מסילות רכבת, אם זה קשרים, אם זה חברת חשמל, אם זה כל אותם מקומות שאמורים להיות אחראים ולבצע את המשך התפקוד, התפקוד של המדינה לאזרחיה. גם הם חייבים להיבנות תחת התקינה הזאת כמובן. אגב, כשמדברים ברעידות אדמה, כן. מדברים גם על צונאמי. כן, התרגילים של פיקוד העורף, לפי מה שאנחנו שומעים יחד, בשנים האחרונות, הם מתרגילים גם את הסצנריו של צונאמי, נכון? כלומר, זה גם נלקח בחשבון. התרגילים של פיקוד העורף כבר במשך שנים, גם בתקופתי, שהתחלנו תרגילים לאומיים, זאת אומרת, תרגול מרמת המשפחה, ועד לרמת הממשלה. אוקיי, אתה מזכיר את המשפחה, בוא נרד רגע לרמה הפרטית באמת. מה כל אחד מאיתנו יכול לעשות כשחס וחלילה מתרחש כזה אסון? ברמה הכללית והפרטנית גם יחד הנושאים מאוד פשוטים. ברגע שאתה חש רעידת אדמה, תצא כמה שיותר מוקדם החוצה. זה הדבר, אבל לא תמיד, ההוא שנמצא בקומה 38, הוא מוגר שם. קצת יותר קשה. יש בעייתיות מסוימת, ולכן פיקוד העורף מפנה, ואם לא, אז תפנה לממד. ואם לא, למקומות המסתור והמחסה הכי טובים שזמינים לאותה נקודה, על מנת להקטין נזק בנפש. אבל זה מדברים על נזק בנפש. רעידות אדמה זה לא רק נזק בנפש. הם בעיקר ולא פחות מאשר מהו תהליך השיקום של האזרחים שהמדינה מסוגלת להוביל, ומהו תהליך השיקום הארוך טווח. יש שיקום לטווח זמן קצר, זאת אומרת, איפה יהיה אפשר לאחסן את המשפחות, אם זה בתי מלון, בתי הערכה, כל מיני מקומות כאלה, לטווח הזמן הקצר והבינוני, ושיקום ארוך טווח, שזה ייקח שנים לא מעטות בנושא הזה. אז זה צריך לבדוק שמדינת ישראל מוכנה ויש לה את התקציבים הראויים לדבר הזה, חלילה בעת שקורה משהו. לסיכום שלך, אם אתה יכול, תושבי הצפון, אחרי מה שהם חשו הלילה, היום, הם יכולים לישון בשקט אחרי הרעידות שהם חוו? זה הולך להמשיך?
הם לא אליהם 4.3, הלילה, יכולו לא לישון בשקט. כן, זה בוודאות. תודה רבה לך, גבי אופיר. תודה. שלום. כעת לבריטניה. הרשויות הכריזו כי שני בני אדם שנמצאו מחוסרי הכרה שלשום בעיירה אמסברי נפגעו מגז עצבים. מדובר בגז עצבים שהרעיל גם את המרגל הרוסי סקריפל וביתו לפני 4 חודשים בעיירה סולסברי הסמוכה. איתמר מאירי, כתב חדשות החוץ שלנו, שלום. שלום רינת. הנה, אנחנו רואים את סקריפל מקודם ויוליה ביתו על המסך. תנסה להסביר לנו את הקשר בין האירועים, מה שידוע בעצם בין השניים. את הערכת העבודה של הבריטים אני יכול לספר לך מה היא. מדובר כאמור בשני מוקדים סמוכים, 13 קילומטרים מפרידים בין סולסברי, שם הועלו סרגי סקריפל וביתו יוליה, לבין אמסברי, שם נמצאו השניים בני הזוג במצב מחוסרי הכרה, במצב קשה. אז הערכה היא שמדובר, לא מדובר בהתקפה חדשה, הרעלה או מטרות חדשות, אלא למעשה שרידי החומר הזה שכנראה לא טופל כראוי ונשארו שאריות ממנו. זה חומר שלוקח לו הרבה זמן להיעלם, הרבה זמן לדאוך, להתפרק. כן, בגלל זה שמעתי דיווח גם על כך שהבתים של סרגי סקריפל בעצם נמכרו לממשלה. אי אפשר לעשות שימוש במה שבא במגע עם אותו חומר. זה בדיוק הבעיה. זה חומר שיכול להישאר שם שנים וקשה מאוד לאתר את העקבות שלו. ואתה יודעת, בהתחלה חשבו שהייתה איזושהי הרעלת אלכוהול, או הם לקחו סמים כאלה ואחרים, ולכן הכרתה מתערפלה והם פונו במצב קשה מאוד, צריך לומר, אפילו אנוש לבית החולים, אבל עקבו אחר התסמינים, עשו את הבדיקות, וגילו בסופו של דבר שמדובר באותו נוביצ'וק, רעל העצבים שכמעט ושם קץ לחייהם של הסקריפלים. ובאזור הזה אני רוצה להגיד לך, יש קצת חשש, אפשר לומר, ואפשר להבין את החשש הזה, למרות שהבריטים אומרים אין סכנה לציבור. אותו מחוז. כן, זה ממש 13 קילומטרים, ואם זה הגיע לשם, החומר הזה יכול להגיע למקומות אחרים. ובואי תשמעי את אחד מאנשי הקהילה באזור, הוא פגש את השניים ממש רגע לפני שהובלו לבית החולים, והוא סיפר מה ההתרשמות שלו הייתה מהמקרה. הנה. I tried to strike up a conversation. He spoke back. He was warm and friendly, but not very coherent. And then we gave him some food because we hoped that that might help him. But we weren't aware of his condition, naturally. אוקיי, נזכיר רק שמדובר בבני זוג בני 40, תושבי העיירה הזאת. הבריטים מצביעים כלפי הרוסים כעת? כן, אז אמנם הם אומרים, טוב, זו כנראה לא מתקפה חדשה, אולי כן, אולי לא, אבל הם רואים ברוסים אחראים, באמת דברים מאוד חריפים ששמענו היום מכיוון לונדון, על כך שרוסיה למעשה נושאת באחריות, היא ממשיכה לעשות מה שהיא רוצה, באמת התקפה חריפה, ואחד הדוברים היום היה שר הפנים, שעמד בפרלמנט ופשוט אמר לרוסים, ההתנהגות שלכם ממש לא מקובלת בלשון המעטה, תשמעי את הדברים. That the Russian state comes forward and explains exactly what has gone on. It is the actions of the Russian government that continue to undermine our security and that of the international community. אגב, רק שאלונת, לפני שנגיע לרוסיה, בני הזוג, האם יש קשר כלשהו שלהם לרוסיה, או שממש לא ידוע לזה? זה העניין, שבניגוד למקרה הקודם, הידוע ומדובר, כאן אין קשר ידוע בין האנשים הללו שהורעלו לבין גורם רוסי כלשהו, ומכאן למעשה יצאה הנחה שמדובר כאן אולי בכך שהם פשוט פגשו שאריות של החומר ששימש אז לאותה... והרוסים בטוח לא נשארים אדישים? ממש לא. קודם כל התגובה הראשונה הייתה קצת מצחיקה, אני צריך לומר, ציוץ בטוויטר של השגרירות דווקא בהולנד, אומרים, נראה לכם שנרעיל מישהו בזמן המונדיאל? עם כל ההצלחה של רוסיה עכשיו, זה בזה מתעסקו. כן, עכשיו זה לא זמן טוב, אנחנו צריכים להתאחס בכדורגל, אבל בקרמלין כמובן הודפים את האשמות של הבריטים, אומרים אשמות מגוחכות, מטופשות, אין לנו יד בדבר, והם אפילו מציעים עזרה, אומרים בואו נחקור ביחד את המקרה הזה. אני מזכיר לך, אחרי הסיפור הרעלה של הסקריפלים, הם ביקשו כינוס מיוחד של הגוף למניעת הפצת נשק כימי, זאת אומרת, הם מתממים לחלוטין, אומרים, אין לנו שום קשר, לא יכולה להיות תגובה רוסית אחרת. זה למעשה המשך של התגובה שלהם מהסיפור הקודם. וגם במשרד החוץ הרוסי אומרים, חבר'ה, מה אתם עושים? לבריטים, אתם עושים עכשיו מהומה, והאוהדים שלכם, האוהדים האנגלים, שרוצים לבוא אלינו, לרוסיה, לראות את הנבחרת שלהם ברבע הגמר. אגב, דיברו על כך שפחות אוהדים אנגלים הגיעו למונדיאל הזה, בהשוואה למונדיאלים אחרים, למה? בגלל כל הסיפור עם רוסיה, בגלל החשש, מטח. גם מהחוליגנים, גם מהאלימות, וגם המתיחות הזאת. אמורים צריך לפתור את כל הסיפור הזה בחצי הגמר של אנגליה מול רוסיה, איזשהו משחק אחד שישים את כל הבעיות על המגרש, לא?
זה בדיוק, ואם תשאלי את דוברת משרד החוץ, בואי נגיד גם נקמה על המגרש לא תספיק לה, כי היא הייתה מאוד מאוד עצבנית היום, תשמעי. Премьер-министр Великобритании, она озвучила свои переживания за безопасность английских болельщиков России, лучше по безопасности своих подданных в Великобритании, на территории своей страны. Об этом бы думала. Но почему-то вот ее это тоже волнует, как у нас с болельщиками. У нас все хорошо с болельщиками, госпожа Мэй, не переживайте. Можете приехать посмотреть. אוקיי, בסדר, כמובן המשך יבוא. המשך יבוא, אולי על המגרש, נראה. תודה רבה, איתמר מאירי. אנחנו עכשיו חוזרים לעדכונים לגבי השריפה שמשתוללת באזור ירושלים בשעות האחרונות. יש מושב בית מאיר. ורד פלמן, את דיווחת לנו לפני זמן קצר על 4 בתים שפונו. מה המצב שם כעת? כן, אנחנו מדברים על איזושהי רגיעה שאפשר לומר ולציין של האש. מאז באמת כאן פרצה השריפה לפני כשעתיים שלוש. אש שעלתה מהוואדי שצמוך בצד המזרחי של מושב בית מאיר ועלתה לכיוון הבתים. כמובן שהיה חשש גדול מאוד שבתים וגם תושבים ילפדו באש, ולכן 4 בתים פונו כאן באופן די מיידי. הגיעו לכאן 8 מטוסי כיבוי, כ-30 צוותי כיבוי מרחבי והארץ, גם מירושלים ומכל אזור המרכז ויותר מכך. בהחלט תגובה מאוד מאוד מהירה של שירותי הכיבוי, כמובן בסיוע משטרת ישראל שפינתה כאן את התושבים. ולפי שעה אנחנו מדברים כרגע לפחות על כך שאין סכנה לבתים ביישוב. משטר הרוחות דווקא לטובתם של שירותי הכבאות, שכן הרוחות נרגעו, וכך זה יכול מאוד לסייע בהרגעת השריפה הזאת, וזאת תמונת המצב מכאן. טוב שכך. תודה רבה לך, ורד פלמן. עכשיו אנחנו יוצאים להפסקה קצרה אחרי הנמרוד הראל, אומן החושים יהיה כאן על החוק החדש שהוא מקדם, בסיוע חבר הכנסת אורן חזן. הם דורשים להפוך את ההיפנוזה לחוקית בישראל, תכף תשמעו. נהיה גם ברוסיה לקראת המשחקים המאוד מעניינים במונדיאל שצפויים מחר וביום שבת, וגם על הישראלים שפושטים הסוצ'י. אסתר רוצ'ה חמורוב תשמיע לנו כאן על דעתה, שבירת השיא שלה ב-100 מטרים של נשים אחרי 46 שנה. בקיצור, הפסקה ממש קצרה, תכף חוזרים. שבת, בכאן 11. הערב ופעם בשבוע נדבר על מתנגדי החיסונים וגם על בוז'י הרצוג שמונה לראש הסוכנות היהודית. זה הגוף היהודי הכי חשוב, עושים שם את הדברים הכי יהודיים. יש להם מאבטח אחד ו-400 רואי חשבון. הערב ב-10, אל תפספסו. היי, פה יש לך כיסא. אלה שאלות. וואו. מה הכי קשה לך? מתי הבנת שהשתגעת? כמה זמן נשאר לך לחיות? אוכל זה הכל בשביל בן אדם שהוא שומע. למצוא את האביר על הסוס הלבן. זה הדבר שלדעתי הכי קשה. אני לא רוצה להמשיך להתכחש למי שאני ומה שאני. אני מסתכלת לכם בעיניים. סליחה על השאלה, בקרוב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. בפעם הראשונה. The Camping Trip Festival is taking place in Woodstock, New York. Hasidic hipsters are shaking up the music industry. כאן 11 מביא לכם את הסיפור של לא יאמן על המהפכה במוזיקה החסידית. חסידיסטוק, סדרת תעודה חדשה. בקרוב, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות.
מגוון של מוצרים, מגוון של מותגים קונים מסי יכול להתפשר על הפנסיה שלו, אתה לא, גם בפנסיה טוב שיש מגדל מאחוריך. חזרנו לעדכוני מונדיאל, אנחנו כבר 48 שעות בלי משחקים, ויש כבר כאלה שנמצאים בסוג של קריז, זקוקים בדחיפות למנה נוספת של משחקי כדורגל, אז הנה עכשיו אנחנו נדמה את זה פחות או יותר בסוצ'י, איתך אמיר בר שלום, איך האוהדים מתמודדים עם ההפסקה הזאת? איך אני מתמודד עם ההפסקה הזאת שלי? תנח, מה זאת אומרת? לא. תתפלי, לא, הערב תראו עד כמה אני לא, עד כמה אני לא נח, אבל אני חייב לומר שבאמת האדרנלין הזה חסר, חסר מאוד, אבל אל דאגה. מחר הוא יתחדש עם שני משחקי רבע הגמר, הראשון צרפת נגד אורוגוואי, צריך להגיד שתי נבחרות שהרשימו מאוד בשלב המוקדם, צרפת מגיעה כמובן אולי עם הסיפור של המונדיאל הזה, או עם הכוכב של המונדיאל הזה, קיליאן אמבפה, שהוא צריך לומר, השווה הישג שרק פלא עשה אותו לפניו ב-58, הבקיע יותר משני שערים במשחק אחד, כאשר הוא פחות מגיל 20, משחק צמוד מאוד של שתי הנבחרות האלה, ואחר כך מגיע הבי-בי. ברזיל מול בלגיה, משחק רבע הגמר האחר בסמרה, ושימי לב לסיפור הבא. Mm-hmm. מאוד מעניין. כן. עיריית סמרה מפרסמת הבוקר הזה, ואין שום דבר במיני במה שאני הולך לומר. עיריית סמרה מפרסמת הבוקר הזה בקשה. אנא, התקלחו יחד. מדוע להתקלח יחד? משום שהעיר סמרה, אני יודע, גם לי זה נשמע מצחיק. העיר סמרה לא בנויה לכל כך הרבה אנשים, ומה מה שקרה, יש מכת חום בעיר הזאת, ואנשים מתקלחים הרבה, הרבה מאוד אוהדים, בתי המלון מלאים, לחץ המים ירד משמעותית, כך שהעיר לא יכולה לספק את צרכי המים ואת הלחץ הנדרש, ולכן המושל מבקש להתקלח בזוגות. אל תשאלי אותי האם ההוראה הזאת קוימה או לא קוימה. תשמע, זה לא פשוט, יום אחד אתה עם מטריה בגשם, ויום אחרי זה אתה בעיירה חמה שצריך להתלבש קצר, ואגב, אני רוצה להגיד לך על הפריים שמאחור שהוא מדהים, ונזכיר שאתה עכשיו בסוצ'י, והזכרת גם שאתה לא נח, כי אתה עובד על כתבה להערב, ובדיוק על אותה עיירה. כן, תראה, סוצ'י היא עיר קייט לאור לחופי הים, הים השחור, ומתברר שהיא מתחילה להיחשף לישראלים. 100 שנה יש טיסות ישירות מתל אביב לסוצ'י עצמה, וצריך גם להבין מה המשמעות של, של האזור הזה. דיברת על להחליף מזג אוויר, אנחנו נמצאים עכשיו באזור שהוא קצת יותר גבוה בסוצ'י, אזור הקפקז, הקפקז המערבי, וכאן מאחורה את יכולה לראות, את רואה אולי נהר זורם, אבל מעונן כאן, קריר נעים מאוד, אני יודע שזה נשמע מאוד מרענן כשאתם מדברים על 36 מעלות ושריפות, אבל מדברים על כך שסוצ'י הולכת להיחשף לקהל הישראלי, יש אפילו שמי שמפנטז ואומר שזאת תהיה טורקיה הבאה, לא צריך כמובן, אם אנחנו נלך כרגע דרגה אחת למעלה, ואנחנו יודעים מה היחסים בין ישראל לטורקיה, מה היחסים בין ישראל לרוסיה, שבוע הבא מגיע לכאן, לדעתי בפעם החמישית או השישית, ראש הממשלה נתניהו להיפגש עם הנשיא פוטין, כך שאת יכולה להבין שכל הסימנים שמחברים האלה ביחד, היא בהחלט מקדמת את התיירות הישראלית כאן, וזה כמובן צריך להוסיף רינת המון תיירים ישראלים שהגיעו לכאן למונדיאל. לא היה מגרש שהיינו בו, שאני חייב לומר לך, אני שאלתי מי הקהל האחר חוץ מהישראלים, כך שאת יכולה להבין שגם סביר מאוד להניח שבשבת יהיה כאן המשחק רוסיה-קרואטיה. רוסיה תיעצר במהלך המשחק הזה, משום שזה א', מעמד היסטורי, אף פעם לא הגיע כמדינה עצמאית, כרוסיה, לשלב הזה, והפוטנציאל והאפשרות שהיא אולי תגיע לחצי הגמר, מבחינת הרוסים לא צריך לומר יותר. אגב, סוצ'י היא העיר המועדפת על הנשיא פוטין, הוא ככל הנראה, יש שמועות, עדיין לא ברור, יכול מאוד להיות שהוא יגיע לכאן. וכל זה בעיירת הקיץ שבאמת החביבה על פוטין, בתמיכת האוהדים הרוסים. אנחנו נראה את זה ביום שבת. תודה רבה לך, אמיר בר שלום, וכמובן הכתבה שלך בחדשות הערב בשעה 8. תודה. 46 שנה החזיק השיא של אסתר רוצ'ה חמורוב בריצת 100 מטר נשים שקבע באולימפיאדת מינכן ב-1972. עד שבאה צנית צעירה ושברה אותו בכמה מאות השנייה, זה קרה אתמול. עכשיו נאמר שלום לאסתר רוצ'ה חמורוב, שלום לך. שלום וברכה.
קלת פרס ישראל לספורט ותרבות, מי שהחזיקה עד אתמול בשיא ישראל בריצה ל-100 מטרים, איך זה מרגיש היום שאחרי שבירת השיא שלך? היום התעוררתי ופתחתי את החלון וראיתי שהשמיים לא נפלו. נכון שהיה האדמה רעדה. בהחלט. זה כברידת האדמה בצפון. אבל את יודעת, דברים קורים ועוברים הלאה. אבל זה חזיק הרבה מאוד זמן, כמעט 50 שנה. האמת שזה לקח הרבה מאוד זמן. השיא של דיאנה אתמול היה צפוי. היא בחודש האחרון הייתה מאוד ממוקדת ומאוד קרובה לשיא. זה היה שאלה של זמן, מתי זה מתרחש. וזה התרחש לנגד עיניי. הגעת כי את הרגשת שהיא הולכת לשבור את השיא, או שאת תמיד מגיעה לתחרויות כאלה, משתדלת לעקוב? כולם ידעו, כששמעתי את התוצאה האחרונה שלה, שזה היה בשלוש מאיות קרוב לשיא, אז אני הבנתי שהיא יכולה לעשות את זה באליפות ישראל. עכשיו זה תלוי תמיד במזג האוויר, איפה הרוח נושבת, כמה כמות לחות באוויר. אז זה דברים שביום עצמו את רואה, אבל היא כנראה חיכתה לרגע הזה לראות את הקהל, ופשוט היא פרצה בסערה, עשתה תוצאה מצוינת, שברה את זה, ולדעתי גם יכולה לשפר, כי באמת הייתה לחות גבוהה באצטדיון, ולא הייתה שום רוח שמסייעת לה. אז אנחנו מתקווים שבעוד יותר מחודש קצת יש לה אליפות אירופה בברלין, שם גם אני שברתי את השיא שלי ב-100 מטר משוכות, ואנחנו מאחלים לה שבתחרות הזאת היא תתפוצץ כמו שהיא עשתה היום ואף יותר, כי זה מה שחשוב לנו, לא השיא, למרות שזה היה מטרה של כל הבנות במשך כל השנים, לשבור את השיא שלי, אבל בשביל אנחנו רוצים גם לייצג את ישראל בזירות האולימפיות הבינלאומיות, אז צריך להיות באמת ממשיך להתמקד ולהשתפר ולהשתפר. זה לא שהנה עשינו וזה לא מספיק, אנחנו, כי גם בעולם התקדמו ואנחנו צריכים תמיד לרדוף אחרי הזנב שלנו. הנה, אנחנו רואים בתמונות, ראינו בתמונות שמיד אחרי השחיית ניגשת אליה, אתן מצטלמות, מתחבקות, מה את אומרת לה ברגע הזה, איך שאת מגלה שהיא זוכה? אני עמדתי במקרה בדיוק בסיום הריצה וראיתי על הלוח התוצאות את התוצאה הזאת, ובדיוק אמא שלה שהיא גם מאמנת שלה עמדה שם בסיום, והיא פרצה בקפיצות שמחה וקפצה אליי בחיבוקים, אסתר את חייבת לבוא לחבק את דיאנה וזה, וכמובן שנעניתי, בטח זה דבר טבעי, ואני רצה, אני באה אליה והיא כזאת מתביישת שהיא מזיעה, וזה הייתה מאוד מאוד נחמדה. זה היה מרגש כל הסיטואציה הזאת. נראה ככה, תשמעי, בכל זאת כמעט יותר מארבעה עשורים שאת מחזיקה בשיא, אז זה שיא מאוד מכובד. היא לא הראשונה שמנסה לשבור אותו. אני החזקתי את זה חזק בשתי ידיים. כן, מחזיקים את זה? ולפני הרפאתי. ברגע שהרפאתי, אז... אבל... באמת הרבה שנים שאני אומרת... זה לא קורה בעולם שב-100 מטר הריצה הפופולרית באתלטיקה יחזיק שיא כל כך הרבה שנים. אולי יש עוד שני מקרים כאלה בעולם. היה חשוב בשבילי יותר הנושא הזה שהאתלטיקה בארץ התקדם. כאילו זה היה מין עוד כזה סימן איך זה שסיא לא נשבר, ותמיד באו לראשי הספורט באתלטיקה, אמרו, איך זה לא מתקדמים פה, איך הסיא של אסתר עדיין קיים וזה. אז אולי איך זה? מה התשובה אולי לשאלה הזאת? איך זה קורה? תסבירי לנו. את יודעת, יש תמיד חילופי דירות, הספורטאים אצלנו רוצים יותר ללכת למקצועות פופולריים, שמביאים תמורה, כמו לטניס, כדורגל, כדורסל, שזה כל הזמן מדברים על זה, וקצת האתלטיקה נשכחה בצד. אני מקווה שבעקבות תוצאות יש עכשיו חבר'ה צעירים עם מוטיבציה גבוהה ומתחילים לעשות תוצאות. הנה כמוה. והמקבץ הזה אבל... שכולם ביחד כן. יכול להניב תוצאות. ברמה אישית, ברמה אישית, זה יותר קשה להחזיק את זה כל כך הרבה שנים, יותר כיף. כי בכל זאת יש את הרצון שמישהו ישבור את זה. היא לא לעניין, כי זה לא משנה מה אני מרגישה. למה? זה מאוד מעניין.
תספרי לנו. אני תמיד חושבת בפרספקטיבה יותר רחבה, יותר ארצית, יותר ייצוגית. אוקיי, אבל בכל זאת, תשתפי אותי, איך את מרגישה אחרי זה? זה כן... מעניין אותי לדעת. תראי, בינתיים אני בשלב שאני מאוד מפרגנת שלי עוד כמה ימים, נראה איך אני... כרגע אני בתנועה ואני מתראיינת ומדברת ומפרגנת. כן, קשה להיפרד מהתואר הזה, אני מניחה. לא, זה משהו טבעי בספורט, את יודעת, אנשים יודעים, עודד מכנס יחזיק את השיא של הפקעות, ובסופו של דבר גם כן נשבר. אז זה טבע העולם, אז אנחנו צריכים להתמודד גם עם זה. לחלוטין, כל הכבוד לך על הרוח הספורטיבית, הפרגון כמובן, זה יפה מאוד. אני ספורטאית בכל רמה חבריי. אסתר, תודה רבה לך, וכמובן כל הכבוד לדיאנה. כן. תודה. נכון, זה הכי חשוב, הייצוג שלנו בזירות הבינלאומיות. תודה, אסתר. בבקשה. אחרי 43 שנה במהלכן הייתה היפנוזה אסורה בישראל, מבקש חבר הכנסת אורן חזן לשנות את המצב ולהפוך אותה לכלי רפואי ובימתי לגיטימי. מי שפנה אליו עם הבקשה הזאת הוא רומן נחושים נמרוד הראל. שלום לך, נמרוד. שלום, מה שלומך? אני בסדר גמור, קצת מתקשה להבין מה כל כך רע להשאיר את המצב כמו שהוא עכשיו, שרק רופא או פסיכולוג שעבר הכשרה יכול לבצע היפנוזה, כפי שאומר החוק בישראל. תראי, מה זה מה הבעיה? הבעיה היא שהרבה אנשים נחסך ממקלי המדהים הזה, כי כל כך הרבה בעלי מקצוע ובכלל אזרחים יכולים להשתמש בהיפנוזה לצרכים האישיים שלהם. רק מדינת ישראל אסור. המדינה היחידה בעולם, שפשוט אסור לך להשתמש בהיפנוזה. זה נשאר נחלתם של מתי מעט יחידי סגולה, או במילים אחרות, גילדה שרוצה כסף. אוקיי, נכון. במדינות אחרות יש כאלה שמגבילות את זה. אבל, ולא רק, בשביל מקרה אחד שהסתבך לאפשר את זה לאנשים שמוכשרים, זה נראה לי סביר, אתה לא חושב? אתה לא היית רוצה שיקרה איזשהו מקרה חס וחלילה כפי שהיה בעבר. אז אולי נגיד ששווה בגלל מקרה אחד שבן אדם נחתך בזמן שהוא חתך סלט, לאסור על אנשים לחתוך סלט. זה כל כך מגוחך האמירה שלהם שבגלל מקרה אחד שקרה בהיסטוריה, אנחנו נחסוך את הכלי המדהים הזה מכל כך הרבה אנשים, זה לא עומד בשום מבחן שהוא לא מבחן מדעי, לא מבחן רפואי. יתרה מזו, אגודת ההיפנוזה מפחידה את הציבור הישראלי, וחוזרת ואומרת, היפנוזה זה כלי מסוכן בידיים לא נכונות. הם קושרים סכנה להיפנוזה. מה התוצאה של זה? שאנשים מפחדים מהיפנוזה. אנשים חושבים פעמיים לפני שישלחו את הילד של לטיפול היפנוטי. וזה מגוחך, זה הכלי הכי בטוח בעולם. אני אגיד בצורה הכי ברורה, ואני חושב שכל מהפנה תסכים איתי. לחתוך היפנוזה זה לא יותר מסוכן מלשבת ולראות תוכנית טלוויזיה. זה ברמה הזו, זה כלי נטול סכנה לחלוטין. ומקרה אחד שקרה לפני 40 שנה, שאף אחד באמת לא יודע מה קרה שם, וככל שאנחנו עוברים במקרה הזה, מסתבר שרב הנסתר על הגלוי, ויש שם עוד הרבה גורמים מעורבים מעבר לנושא של להיתקע בטרנס היפנוטי, על סמך מקרה אחד אתה לא יכול לחוקק חוק. זה פשוט לא סביר ולא הגיוני. תשמע, אבל יש היום המון גופים שמציעים היפנוזה על ידי אנשים שכן הוכשרו לכך. אתה רוצה את זה באופן ספציפי למטרות בידור, לכן אתה פועל לשם ביטול החוק. אני כרגע לא עושה את זה, כי אסור לי על פי החוק. ברור. אבל אני רוצה עבורי שאני אוכל להשתמש בהיפנוזה לצרכי בידור, כמו כל מדינה אחרת בעולם, שיש מה שנקרא מופעי היפנוזה בידוריים. אבל יש כל כך הרבה אנשי מקצוע אחרים שיכולים להשתמש בזה. אני לא מזמן דיברתי עם תומכות לידה, מה שנקרא דולות. יודעת שלדולות אסור להשתמש בכלי היפנוזה בשביל להקל על כאבה של היולדת. זה אומר שיולדות לא יכולות שיפנטו אותן לצורך מה שנקרא שהלידה תעבור קל יותר. אלא כן, נכניס לתוך הלידה פסיכולוג או פסיכיאטר מורשה, שזה כמובן לא סביר. זאת אומרת, יש כל כך הרבה מקומות שתוכל למצוא שההיפנוזה יכול לשמש ככלי מדהים, ואנחנו חוסכים את זה בגלל איזושהי באמת אגדה אורבנית. ובמסגרת פרץ הנחישות הזו אתה פונה לחבר הכנסת אורן חזן, אתם מנסים עכשיו לשנות את העניין הזה, נכון? תראה, אני פניתי לחבר הכנסת חזן כמפלט אחרון, מוצא אחרון. אני קודם כל פניתי לחברי אגודת ההיפנוזה. שלחתי לכל חברי אגודת ההיפנוזה מכתבים אישיים שבהם אני אומר להם, חברים, תעצרו את זה. תנו לציבור להשתמש בהיפנוזה, תנו לציבור לראות היפנוזה בטלוויזיה. מדינת ישראל זה מדינה היחידה בעולם שאסור לראות היפנוזה בטלוויזיה. אסור בכלל לראות את זה. מעבר לזה, תסבירו לציבור שזה כלי בטוח לגמרי, אין בו שום סכנה, לא בידיים מקצועיות ולא בידיים לא מקצועיות. למה? כי בכל העולם אנחנו רואים שאין בזה סכנה, אז למה רק פה?
כי התעלמו ממני. מה זה התעלמו ממני? ביקשתי להיפגש איתם, הם אפילו סירבו להיפגש. לא נותרה לי ברירה, והתחלתי לפעול בדרכים אחרות, והדרך הכי טובה זה למצוא חבר כנסת עם דעה מספיק ליברלית, שלא מקובע באמת מאמין להגדה האורבנית הזו, ואורן פשוט קפץ על זה ואמר, תקשיב, ראיתי, עברתי על החומר, וזה פשוט הזיה שאנחנו מתנהלים פה כמו באמת צד מחשפות. תגיד, איפה זה עומד עכשיו? לא... איפה היוזמה שלכם עומדת? איפה זה עומד? החוק, קודם כל, החוק הוא הוגש. נתחיל בזה. החוק שמבטל את החוק. הוגש. יש עכשיו 45 ימים, זה נמצא במזכירות הכנסת, צריך כנראה הראשונה, השנייה, השלישית וכו'. אני מאמין שתוך משהו כמו 20 יום בערך לתי, אם אני סופר נכון, זה כבר אמור להגיע לקריאה ראשונה. ואני מקווה שעוד ועוד אנשים יבינו שהדבר הזה הוא נחלתם של כל אזרחי מדינת ישראל. אין סיבה שרק קומץ ישאירו את זה אצלם, ודי כבר להפחיד את הציבור הישראלי. כמו כל מדינה ישראלית. אחרת בעולם. זה כל מה שאנחנו מבקשים. להשוות את עצמנו לכל שאר העולם. באיראן אין חוקי היפנוזה. פה יש. טוב, בהצלחה במאבק העיקש שלך. אמן. אמן. תודה. תודה רבה נמרוד. תודה. להתראות. אנחנו סיימנו. ערב ערב מחכה לכם בכל זמן שתרצו בערוץ של כאן חדשות, ביוטיוב וגם באתר וביישומון כאן. לעדכונים שוטפים עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר. בשמונה חדשות הערב עם מיכל רבינוביץ'. מיד העולם היום עם מואב ורדי עד שמונה.